בשנה הבאה נשב על המרפסת כמו בשנים שחלפו עד היום. ילדים אחדים ישחקו בתופסת, אחרים יעמדו נחלמים במחסום. בשנה הבאה נישא שוב עיניים בתפילה שזאת המלחמה האחרונה. ענפה לבנה תפרוס לכנפיים למרות שביקשנו ספציפית יונה. ובינתיים, בדיוק כמו אשתקד, נגיש ענבים צוננים לשולחן, נאנח בייאוש במבט קצת מוטרד, אבל לא נזיז חלילת הישבן. אמן. ובשנה הבאה עלינו לטובה, לא נאבד את התקווה. נקום סוף סוף מן המרפסות, ובמקום לספור ציפורים נודדות, נצא לרחובות, נבעט במוסכמות, נעצור את ההתחמשות ואת בניית הגדרות, נפסיק להתבצר בעמדות, לפחד מסכינים נשלפות, לראות ולבכות, לבכות ולשלוט, לטמון את הראש בחול או להטיח אותו בקירות, לא נריב על מי צודק ומי אשם, אם יש פרטנר או אם אין, ומי ייתן שיסתלקו העוונות ויתרבו הזכויות ונתמלא כרימון במצוות, ולא נאלץ עוד לחכות לשווא, לשלום שרק יבוא, אלא נביא את השלום עכשיו.